אז מה קורה? היום אני עומד להכין משקפיים מאוריגמי. אוקיי, אז בואו הדף אמור להיות שם. את הקצה הזה אנחנו לוקחים לפה. רגע. שזה איתו שני משולשים, משולש אחד שלם והמשולש כאילו השני שונה צלעות. ועכשיו אמורים את האלה ששמים על זה, אז עושים קפל ועוד קפל ועוד אחד עד לפה. ועכשיו אמורים לקפל את זה, אז מקפלים את הקצה הזה לפה ואת הקצה השני לפה. ועכשיו עדיין עוזם, אתם רואים את שני אלה, זה עופרים, מקפלים את זה לפה ואת זה לפה, המשקפיים יראו ככה. ולהיום סיימנו באוריגמי של המשקפיים. אני מקווה שנהניתם, אז ביי.